הנה המתמודד הבא, בלק. אני מסתובב לי ככה בין המתמודדים, ופתאום אני פוגש את כוכב הקינדרלך, יוסי מרק, זה בשבילך דוד. יוסי מרק, ערב טוב. ערב טוב, מה שלומך? בסדר גמור. בוא תספר לנו קצת מה זה בשבילך מוזיקה, איך הגעת למוזיקה. כשהייתי ילד, אז הייתי בלהקת קינדרלך, הייתי שם 4 שנים. למדתי שם הרבה, קיבלתי שם את השורשים המוזיקליים שלי. ומאז אני מפתח את זה לאט עם החברים שלי, יש הרכב עם החברים, אני מוציא סינגלים לפעמים. יפה, ואיזה סינגלים, שמה, ברדיו, לעצמכם, להנאה, לכיף? לוואי ברדיו, לאט לאט. אני אפרסם אותם כאילו איפה שאני יכול. זה שירים שלכם, או שאתם עושים קאברים? לא, שלם, מקורים. אז יש סיכוי שבמהלך התחרות, והיה ותמשיך איתנו, אנחנו נשמע איזשהו שיר מקורי? יכול להיות, אני מקווה. יפה, אז בשבילך במה זה לא חדש. אם תוכל להוסיף איזו חירוגרפיה מפעם, אנחנו נראה לי בכלל, לפחות פדידה ייתן לך עוד וי קטן. הבאת את הכובע של הקינדרלך, או שזה כבר לא עולה לך? בתיק, בתיק. שמעתי שאתם מסתובבים עם זה קבוע, כאילו, משתחררים על הקו, אבל הכובע חייבים לקחת, נכון? הוא בתוך תא זכוכית בחדר שלי. אוקיי. לא, באמת. אני יודע שלא. אז בואו, לך תתכונן, לך תחליף בגדים, אתה עומד לעלות לבמה, מקווה שמה שעזר לך אז יעזור לך גם הפעם. אנחנו מאחלים לך בהצלחה. רבה. הנה יוסי מר. הקול הבא, האודישן. ריבונו של עולם, אם נדבר גלויות, לפעמים אין לי כוח בעולם חליות. ענה מפניך אסתדר, מה איתן, מה אצדדק, מה אדבר. חנון ורחום הם לפניך גלוי, כאן יהודי שהלכו תסערה ותלוי. נלחם בעטבות ביוש המחרסם, כתולד השמחה נסתלקה ממני וגם הדד. קולות מעבר לוחשים לי לעצור, אבל אני מוסיף בחושך לחתור ושואל ומבקש. מתמודד מספר 3 ללילה, בוגר הקינדרלך כמו שמענו, אה? כן. כמה שנים אתה כבר לא שם? 5 שנים נראה לי. וזאת בעצם הופעה ראשונה שלך מאז שעזרת את הקינדרלך? פעם ראשונה שאתה מנסה לחזור לבמה? כן. שיהיה לך בהצלחה. תודה. בוא נשמע את השופטים היקרים שלנו, אוהד מושקוביץ מצביע, הוא רוצה להיות הראשון. כן, אוהד. תראה, קודם כל את יוסי אני זוכר בתור ילד. בן כמה אתה עם יוסי דרך אגב? 19. זה לא יאומן. אתה יודע שתוך כדי שאתה שר, אני מדבר עם חיים, חיים אומר, אם עוצמים את העיניים, זה בן אדם מבוגר ששר. שאני אגיד לך יותר מזה, ואולי אני קצת מתלהב, בשביל מישהו כמוך, אני באתי לפה. איך שהתחלת לשיר, הרגשתי את הצמרמורות, ומה שאני אוהב אצלך, שאתה שר, באמת, לדעתי, מהלב. אתה עצמך, אתה לא נסה לחכות אף אחד, אתה לא נסה לשיר כמו מישהו, וכל הכבוד, שפו. מה? באמת, אתה, תודה. תשמע. אוהד, שבוע שעבר יוסי גרין אמר למתמודד אחד שהוא שר יותר יפה מאשר פריד שר בגיל 19. אבל תראה, הוא עשה את השיר הזה משהו אחר, הוא עשה את זה כמו שיר שלו. אני אומר לך, אנחנו פה בתחרות מדהימה, בעונה הזאת של בקול הבא, במוזיקה החסידית ברדיו קול חי. דוקטור סובול, ידידינו ויקירינו, מה זה הפרצוף הזועף הזה, דוקטור? לא זועף בכלל. אני פשוט מנסה להבין את מה שאמר אוהד. כי לשיר אתה יודע,
להגיש שאתה יודע, אני לא שלם עם הקול הזה. קורה משהו. תעשו או. יכול להיות. לא. אבל זה משהו אחר, זה לא חזן, זה לא חזן, זה משהו אחר. דוקטור סובול. לא משנה. אבל אנחנו הולכים עם האמת. יש שם קטנה. אני הרי לא. הוא לא בא לתת משהו כל גדול ואדיר, כמו ש... הוא ייתן לו משהו, הוא חושב, וזה הרעיון פה. אני רק אומר שמבחינה קולית, הכל עדיין לא התייצב. אוקיי, אוקיי. זה לא אומר שזה לא התייצב בעתיד. יש לך קשיים שאתה עולה לצילים הגבוהים יותר, וזה לא בעיה שלך של פיתוח קול. הכל עדיין לא התייצב. חיים ישראל. אני לא יחלוק על דעתו של דוקטור מרדכי סובול, חברנו. כי הוא גם יושב לידך ובכלל. אני חושב שיש לו קול בסי, ואמרתי קודם לועד שהוא שר, שאם הייתי עוצם את העיניים, הייתי חושב שזה מישהו בין 30-40 שר, ככה, יש לו את הבסים האלה ואת הנוכחות. זה נקרא, זקן אצלך? לא, לא זקן, לא זקן. לא, כי אתה יודע, לגיל שלו זה אחרת, אבל אני חושב שהוא שר נחמד מאוד וטוב, ומעניין לשמוע אותו ב... משהו אחר. נחמד ומעניין, זה עדיין לא להגיע איתו למכולת. ארי ברונר. אני שומע פה בוסר עם המון פוטנציאל. המון פוטנציאל. ו? מה שהוא צריך זה פשוט ניסיון. טוב, ואולי את זה פדידה ייתן לו. אני הייתי אחד מהבת ילדי הפלא בשנות ה-60 של מדינת ישראל. ועליי אמרו שכשהוא בגר, הלך הפלא, נשאר הילד. ואני שמח על כך. אתה אומר אצלו הלך הפלא נשאר, אז מה? אני אומר שהפלא נשאר אצלו. אוקיי. נשאר יפה מאוד. אבל הוא צריך לתת לקדוש ברוך הוא לעשות גם את שלו, ולייצב את הקול שלו. כי בלי הכלי הזה לא תוכל להמשיך. הפה ניסיון יביא לו את זה, כי יש לו המון פוטנציאל. מצד שני הוא למורים, היה לו ניסיון כבר בקידר לך. יש פוטנציאל, אני לא יודע ניסיון. יש פוטנציאל, הוא לא יכול למצות אותו, מכיוון שהקול לא התייצב. אדירן, שיפוט שלך. טוב, קודם כל, הבעיה העיקרית שלי זה ששמעתי הרבה ביצועים לשיר הזה, וחלק מהם מדהימים. אז זה הבעיה, זה משווה וזה קצת קשה. שוב אני אומר, שיר אחר, הייתי מתייחס אחרת לגמרי. פשוט יש הרבה ביצועים של השיר הזה. עכשיו, הבחור חמוד, ממש חמוד. כן, קודם כל שווה לב, כאילו, איכשהו, הלוק שלו, זה צורת השירה שלו. אני ממש חולק על דוקטור סובול מחילה. לדעתי דווקא שאתה עולה גבוה, מתחיל להיפתח משהו בלב שלנו. זה בדיוק מה שאהבתי אצלך. שאתה נכנסת למקום של תעוזה, ולתת פרשנות לשיר בכל מיני מקומות, ואז, בוא נגיד, זה עוד לא מושלם, אבל אתה ממש בדרך, ועם זה ללכת דווקא. מה הציון שלך, עדי? בוא נצאון כבר לציון. עכשיו את הציון, תן לי ציון. אני אתן לו 8. 8. בוא נראה את זה על המסך, יוסי מרק 8. אוהד מושקוביץ. תראה, אני מאמין פה, כמו שאמרתי, ולכן אני רוצה לתת אותה מיטב המיטב לפני שהוא מגיע למאזינים, ולכן 10. 10? או, זה ה-10 הראשון כאן הלילה. 18, דוקטור סובול. אני רציתי לתת לו 8, אבל משום כבוד לאדירן, אני אתן לו 7. 7? 7, דוקטור סובול. חיים ישראל. 7. חיים ישראל גם נותן את ה-7. ואריה ברונר לסיום. אני נותן לו 9, מפני שאני יודע שאם הוא יעבור את התהליך הזה, הוא יוצא זמר ממש מעולה. אוקיי, 9, ותודה רבה למרודד השלישי שלנו.